תכלס, הכי תופס, לא שלך. אני כתבתי את זה. צלצלתי ככה לבדי. נשארת בחור מושקע? לא. מזל טוב לך ולירדן. שיהיה לכם המון אושר ויחד. למה זה הכי קל שעושים סרטון בחרב אחד? אני מביא את כולם לאותו חרב ומצלמים, זה קל. עשינו, ודאי, מצוי. אז בוא נעשה סרטון על זה שאנחנו לא עושים סרטון בחדר קודמים. רגע, לא באתי. אז אנחנו עושים סרטון על זה שאנחנו לא עושים סרטון שהוא חדר כותבים, לא על חדר כותבים, על... מה? אתה נמצא כאן? אתה. שם ליאור ויינברג. אומר לך משהו? ויינברג. לא שמעתי את השם הזה כבר הרבה... ומה זה כן שמעת בפעם האחרונה? אני הייתי שם שהוא הכיר אותה. ואז... אני מתחכה. בוא נדבר על הרעיונות. אני שמעתי במקום עם עוד רבים. דק. היית שם? כן. תגיד לי 5 שאלות. בוא תספר לי על היום הזה. כמה זמן יש לך? זמן? סגרת. אני עברתי בשושנה. כן, זהו, אני מכיר בשושנה. אתה באמת אספת שקרים האלה? כן, חגי. בוא נתקשר לחגי. קשר חגי. כן. הוא לא השפלות. הוא לא שהוא פרש. הוא לא שהוא כל הזמן רץ. הוא יקריב הכל רק לא לאבד את המלכה שלו. אני חושב למי שכל זה, אז שהוא הכיר את ירדן? ירדן? אתה מדבר את שטויות, מה ירדן? הוא מדבר על התאום שלו בשחמט. את הזוג. כן. בוא תדבר לי קצת על הקשר שלהם. שם המון הערכה, הערצה, אפילו הייתי אומר אובססיה. כל זה? בירדן? ירדן ממש אחלה גם, כאילו, אז דיברת על קרסל. מי? קרסל, השחמטאי הנורווגי בעולם. שחמט? הוא לא חייב לעשות את הצד הראשון. הוא מעדיף לבנים, כמוני. זה מקסימום בשביל. הייתם מבטיחות שחמט, אבל לא שחמט.
איזה שחמט? אני מדבר על ליאור ויינברג, גזען. זה לא מסתדר. הכל מתחשב. תקשיב בוס. יש לי תודה מפעולה אחת. אוקיי, עכשיו הוא מדבר. עדיין קטנה הוא עדינה. אני נבוא עכשיו לא. בדרך כלל אתה לא עובד. כנראה שמשוגעים חוזרים על אותה טעות פעמיים. אני במיוחד נהנה לקחת אותה בסדר את הדעת ליד. להרים אותה, להביא בה. ואז לשתות אותה. אם רגע עכשיו שאני מדבר על משהו אחר, חוץ מבירה, זה לא נוגע. מה כתוב? זה בואו נצא מנקודת הנחה, הם הכירו בצבא. אני לא משהו, לא חדש. אני אשתכל לחשוב שלהם. ואני מדבר, מפקד חטיבת, תוציא את הסיגן, נתת לו מדבר אליי. ואני מדבר, מפקד חטיבת מבצעית. מתכנן בפיקד על מבצעים מוצלחים בשטח העולם. מייקל, כן? אני דיברתי על מסע פלמה. לא היה ג'ורני. אסור לדבר על זה. זה לא כמוני. אני הייתי על זה. ומה ירדן עשה? טירונות שלה? טירונות? מה היה? לא, שם. מה ליאור וירדן רצו להשיג? היא רצתה להיות אמנית. הוא רצה להיות רב אמן. כל פעם אחת אני שומע בדיחה על שחמט. מה? צגור לי לך. מה? שגם אני חושב שזה צבע גרוע לרצה, שזה מיותר צבעים. מה? ספר לי, מה החושות שלך? מה שונה, מה הוא רגיש? מה הנקודות חולשה שאפשר לצאת? למה אתה חושב שיש לי? כי לכל אחד, מה שיכול לשבור אותו. מילה לא תוציא ממני. טוב, חבר, בואו ננסות. בסדר, בסדר. הוא מבין שדינגוגים בסדר שלו הוא מידע מודיעיני מספובד. ליאור ויינברג היה חבר באחוות ובחת ירדן המאושרת, הידוע בכינויו אריה. זה? לא, זהו סתם יצא אפס בפורילן צריך. כולנו החלטנו להתחפש בתור אסירים וגנבים, והוא החליט, לא, הוא יורד. חוזרים על אותה טעות פעמיים, מצפים לתוצאות שונות. בוס, מה בעצם חקרנו פה? צ'יילד, לא קראת את פרטי התיק? בואו לקרוא. אחד בשם ירושלמי ירדן ביקשה שאנחנו נעקוב אחרי הערוץ שלה ונגלה אם יש איזה משהו בעייתי. טוב, מה הסכנה? הסכנה היא שליאור אוהב שחמט ושיש לו חברים מפגרים. לא שמעת שיהיה לה בהצלחה.
קורה מנדל? מה העניינים? מה קורה ירדן? בסדר, מה נשמע? יש לך רגע? כן? בסדר. תראה, אנחנו בזמן האחרון, אני וטלקו נכנסים לכל הנושא של הסרטוני חתונה, וחשבנו הפעם להיות נחמדים ולשאול אותך מראש אם יש איזה נושאים שאתה מעדיף שלא נעסוק בהם בסרטון, שהם טבו או משהו כזה. מעניין. קודם אני צריך לדבר עם ירדן על זה וכן את הרשימה שלה. אוקיי, נדבר. אני לא רוצה שתראו לי. אוקיי. לא אכפת לי שתצחקו עליי הרבה שנים. אני לא רוצה שיהיה קר שלי. וחוצי זה נראה לי הכל מותר. דברים פה כל הנושא בטבור נראה לי. שלך לא, שלה. בכללי. אוקיי. והרצה. אפשר קצת, אתה יודע. אוקיי. אז אני חוזר, לא, ולא, זהו. לא, אבל אני לא מתחובה על זה. שעוד פעם, מה? אז לא מתחובה על זה שאני זה. אוקיי. לא ידעת את זה אפילו? מ-1 עד 100, כמה זה מפריע לי, כן? למרות שזה לא היה, זה היה כלבה שלהם. עכשיו אני מוקלט וזה שנה שלנו. גם אם כן, זה שנה לך משהו. זה יכול. אני רוצה שתדעו שכרגע קראתי. אם מתפלק לכם שיחה ממש טובה שלי. בשביל האומנות הטובה. בשביל האומנות. אנחנו חיים בשבילה.